צהריים טובים, מה שלומכם? טוב, אנחנו הולכים לדבר על אחד החידושים הגדולים של הרב קוק. כן, ודאי. במיוחד שעם ישראל חוזר לארצו. הנושא הזה, חשבתי עליו הרבה, במיוחד בתקופה שבה אנחנו נמצאים במלחמה. אתה רואה אנשים שהפגינו ללא מעצורים, אחים לנשק, אחים ללא יודע מה. אז עשו פה דברים מטורפים. ופתאום אותם אנשים הם אלה שגם היו בקרבות הכי עזים, היו בשורה הראשונה, היו במחלצים הכי גדולים. אפשר לתת שמות, אבל זה לא העניין. אתה רואה אנשים שהם מה שנקרא חילונים גמורים מצד אחד, שום קשר לתורה ולמצוות. מצד שני, הם האנשים שהכי מוסרים את הנפש. הרבה פעמים, בהרבה מקומות, ונוחמים ביחד עם כלל חיילי צהל, ביחד כמובן עם הדתיים לאומיים, לוחמים כתף אל כתף. והשאלה הגדולה, איך להתייחס? אז יש כאלה אומרים, תשמע, הם רשועים, כן? במילאל, רשועים, כן? לא רשעים. כן, הם כאלה, מה זה? זה איך צריך להתייחס אליהם? אז אני חושב שאנחנו צריכים להבין מי הם אחינו חופשי כיפת השמיים, להבין את השורש שלהם, ומשם אנחנו לאט לאט גם נזכה להבין את היחס לכל היצרים, לכל התאוות, לכל התרבויות, דרך היסוד הזה של הרב קוק. הרב קוק כתב על זה מאמר שלם שנקרא מאמר הדור. מאמר הדור, מתי הוא נכתב? לכולם ביחד, חבר'ה, סבלנות, לא, זה? מה זה? מאמר הדור נכתב בעת אפרי סמך וב, 1906 למניינם, זאת אומרת קצת יותר מ-100 שנה, נכתב עוד הרבה לפני הקמת המדינה, אבל כשהתחילו קצת עליות, כן? עליות מהגלות. זאת אומרת, החילון התחיל להיות מה? נפוץ, והיה עלייה שנייה, עלייה שלישית, מה שנקרא הרבה בני נוער התחילו לפרוק עול באותה תקופה. אולי את הכי מפורסם שבהם אתם כולכם מכירים, שבוע הבא יש לו יורצייט, דוד גרין לימים, דוד בן גוריון, ראש ממשלת ישראל, הוא גם היה מעלייה הרוסית. עלו לפה 40,000 רוסים, שכולם הספיקו כבר לפרוק עול, ובסופו של דבר הקימו את הכל. את מה הם הקימו? כן, מה ששמתי פה, הנה, כן, הקרימו פה את ה... אצל, את הלכי, את הממשלה, לא את הלכי, כן, גם זה היה שם, את הממשלה, את הבתי משפט, את התקשורת, את הכל הם הקימו כאן. והתחושות בטן של בן אדם שמסתכל מהצד, על אחינו פורקי העול, התחושה היא, למה אתם פורקים את העול? למה אתם נכנעים לחומר? זה השאלה, זה התחושה הגדולה. ואם אני אעשה פה סקר, ואני לא אעשה כי אין לנו זמן, ברור לי שרוב החבר'ה שיש להם פה חברים חופשי כיפת השמיים, אחת הטענות הכי נשמעות, אם לא זה יהיה הטענה, הם ותרים לעצמם. הם לא רוצים את העול תורה ומצוות, הם לא רוצים את העול. מה זה פרה אדומה? לא, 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 כן, הם לא רוצים את העול. זה. אתה יודע למה הם מוותרים לעצמם? הם חלשים. זה יהיה התחושה. בדיוק כנגד התפיסה הזאת יוצא הרב קוק. הרב קוק אומר, אל תסתכל על אחינו החילוניים כאנשים רדודים חסרי כל עומק. זה לא יכול, זה לא הם. תראו מה כותב הרב קוק בפסקה ב', אפשר לתת הרבה, אבל עשינו לצנזר. אומר הרב, והנה, אם היה באמת דורנו דור רע ומושחת, כמו שיש כאלה שטוענים, עיין ערך קפלן, דור אשר חילתו בו, אז עוד היינו מקבלים עלינו באהבה את הבוז והקלון, כיוון שאיננו רואים לצורה של חיים יותר רגול. טוב, אנחנו מבינים שהמצב הוא בטטה, כי הדור בטטה. אבל במה ננחם כאשר נחדור לתוכיות מצבו הפנימי של היהודי חובש כיפת השמיים, המוסרי והשכלי של הדור? אדרבה! אומר הרב קוק, נמצאנו לא דור שפל, גם לא דור חוטא לפי האמת. בין באבות, בין בבנים, נמצא המון דברים טובים, רגשות עדינים ורצונות נכבדים.
הרב קוק מגיע ומהפך לנו את המחשבה. אתה יודע למה חילונים חילונים? לא בגלל שהם אנשים קטנים, הפוך! זה לא דור שפל! להפך, הם רוצים להיות אנשים גדולים. הם רוצים לחפש משמעות בחייהם. תראו בפסקה האחרונה, בפסקה A. והנה בעל רוח גדול חפץ ומוכרח לחפוץ בכל מקום שהוא פונה לשם הדברים גדולים. הם רוצים דברים גדולים. ועיקר הגדולה של הדברים שיהיו מסוימים, מבוררים גודלם, רוחבם ועקיפם. ועכשיו אני בחלק המודגש. והדברים הנמוכים והפשוטים לבדם, אף על פי שמלא אמת וצדק, לא יספיקו לו. שמעתם? תן לחילוני קצת אמת, קצת צדק, מה הוא יגיד לך? מה זה התורה הזאת? מה זה הנמיכות הזאת? מה זה רידות? לא ימצא בהם מנוח. על כן קורא הרב קוק פה למחנכים ולמלמדים, על כן בא מועד להתחיל בעבודת הקודש הזאת, ללמוד מה שיהיה על מנת ללמד את תורנו הצעיר, החפץ לפחות להיות חי וער, וחלק רשום ממנו חפץ גם כלהיות חושב ומרגיש מה שראוי לאדם, לישראל ולאדם. מה לעשות? הם נפגשו עם התורה ברמתה נמוכה. מה הם קיבלו באקדמיה? לא את אקדמיה. את זה הם לא קיבלו, אלא מה הם קיבלו? קיבלו תורה נמוכה. אבא, למה צריך לקרוא קריאת שמע? וואלה, אין לי מושג, לא יודע. רגע, אבל למה אני צריך לקום לתפילה? רגע, תסביר לי, מה זה? מה זה ארבעת המינים? מה זה הצווה הנינג'ה הזה? כן, מה זה הרעיון? תסביר לי את העומק, רגע. אולי תסביר לי את מדרשי חז"ל. מה זה, אדם הראשון, הוא לבש את הבגד, ואז הוא העביר את זה למי? זה הבגדים של מי? זה הבגדים של עשיו, עבר לעשיו, וזה, בגדי עשיו בני הגדול. אולי תסביר לי קצת את הזה. חבר'ה, אומר לך הרב קוק, אתה יודע למה החילונים, לפחות בתקופה שלו, למה הם עזבו? אתה יודע מה מקור העזיבה? מקור העזיבה כי הם קיבלו תורה מצומצמת, זה לא סיפק אותם, אז הם עזבו את הכל. הם טובים יראת השם. הם טובים שתסביר להם מה זה שכר ועונש. הם טובים מה זה צדק חברתי אמיתי. הם רוצים את הדבר הזה. הם לא מחפשים חיים קלים ונכנעים ליצר כמו שזה נראה בחיצוניות. זה לא זה. אלא הם מחפשים רף גבוה שכל הטענות העדינות והמוסריות נמצאות בתורה והם לא מקבלים אותה. בעצם למי מופנה מאמר הדור? לא. למי מופנה מאמר הדור? למי הוא קורא? יפה, הוא קורא לדתיים, גם לחרדים, לרבנים, תרצה למחנכים, לאנשי הרוח. תתייחס אליהם, איך הוא קורא? מוסרי והשכלי. תתייחס אליהם כאנשים משכילים, לאנשים שאפשר לדבר איתם ברמה גבוהה, להסביר להם שכל הדברים הגדולים הם נמצאים דווקא פה בתורה. לא בעולמות שבחוץ. לא בפסל בודה. לא בכל מיני דברים שהם נראים נוצצים כלפי חוץ, אבל בפנים הכל רקוב. הכל נמצא בתורה. אם הרב קוק כתב לזה מאמר שלם, כנראה זה נושא מאוד מאוד מרכזי שצריך לעסוק בו. והוא יוביל אותנו לשאלה הגדולה, היחס לחומר. כי בעצם כשאתה מסתכל כלפי חוץ, אתה אומר, מה מאפיין את העולם החילוני? חומר. זה מה שאתה רואה, הוא כל הזמן מה? רוצים את החומר. ואז שאתה נפגש עם חילוני, הוא אומר לך, אתה יודע מה זה התורה? וואלה, אתם לא יודעים ליהנות מהחומר. לא יודעים ליהנות מהחיים. כל הזמן, החומר, איך הוא נתפס? כמשהו מה? הנעתי, פיזי. איך הוא נתפס? כמשהו? יפה, מי אמר רע? יפה, הוא נתפס כמשהו רע. בטעות, נתפס כמשהו רע. ולכן, מה הוא אומר? כן, אנחנו צריכים... מה הוא מקבל, החילוני? כל אחד והבית מדרש שלו. נבנה בית מדרש שלנו, בית מדרש שלנו, ולא בית מדרש אחר. נפריד. אומר הרב קוק, זה לא נכון. התורה חושבת שיש הרבה דברים טובים בחומר. רק צריך לדעת מה, איך להתייחס אליו.
במילים אחרות, מה שהרב קוק טוען, צריך להגיע לתשובות אמוניות ברמה גבוהה, ולא ברמה של למה ככה. כמובן, זה לא אומר שלחילונים אין את הטעות. למשל, טעות מאוד נפוצה, שהם מתנים את הקיום שלהם של התורה ומצוות, רק אם אני מבין. לא, אנחנו צריכים לקיים את התורה והמצוות גם אם אנחנו מה? לא מבינים, אבל אף על פי כן, אומר לך הרב קוק, תסתכל על עומקו של הדור ותראה מה אתה רואה שם. תראה רגשות עדינים, תראה תכונות נפש, איך הוא כתב שם? במקור ב' בסוף המודגש, רגשות עדינים ורצונות נכבדים. אז מה אנחנו צריכים לעשות? צריכים לתת להם תורה גדולה. ואם יש כפירה, זה דווקא בגלל שהם אנשים גדולים. זה מה שהם הגיעו לכפירה. כי הם נפגשו עם התורה ברמה הנמוכה שלה. אז הם לא אהבו אותה. אז מה הפתרון? אומר הרב קוק במקור ג' אבא נכין לו הדרך. מי זה לא? חילוני, לא, יפה. נראה לו את מבוא העיר, למען יוכל למצוא את הפתח. נודיע לו שימצא מה שהוא מבקש דווקא בגבול ישראל. אין הכוונה פה גבול פיזי, אלא מה? ביהדות. אחזתי ולא ארפנו, עד שאביותי ואל בית אמי ואל חדר אורתי. הנהגך אבך אל בית אמי תלמדני. אשכרה מיין הרקח מעסיס ריבוני. לא נעשוק ממנו את כל האור והטוב, את כל הזורח ועצמה. כי אם נרבה עליהם, נזרח להם באור של חיים, אור אמת, וכו' וכו'. אומר לנו הרב קוק חביבי, הפתרון לעולם החילוני זה לא לתת להם שיחות מוסר. וואלה, תראו איך אתם פרוצים, תראו מה זה, איזה נענתנים, אה זה, הכל רדוד פה, וזה, זה לא יעזור לספר להם כמה הם גרועים ורדודים. אלא דבר איתם הפוך, כמה הם גדולים, כמה את השאיפות האמיתיות שלהם לצדק ויושר הם מוצאים דווקא, ימצאו דווקא בתורה, עד כמה עצום הפוטנציאל שלהם, הנשמה שלהם, עד כמה שהרצון שלהם הוא כן תואם את התורה, רק מה לעשות אם נפגשו עם תורה ברמה אחרת? צריך להראות להם שהתורה היא ברמה מאוד גבוהה. כדי להראות את זה, אנחנו צריכים להיות יותר גבוהים. לא רק ברמה של מה? מה היה הרמה לפני 100 שנה? רמה הייתה, אתה צריך לקיים את המצוות, למה? מסורת ישראל סבא. שמעתם על המושג הזה? ככה קיים אבא. אתה שואל את אבא, למה? ככה הוא קיים, ככה גם אנחנו נקיים. זה לא עובד ככה. יש משל מפורסם על מלך שכעס על הבן שלו, והמלך זרק אותו. ואז שלח המלך לבחון מה הוא עושה. ואז הוא רואה אותו שהוא מתנהג כמו חיה. כן? ככה השליח מספר למלך. ואז הוא אומר לו השליח בשם המלך, תשמע, המלך שואל בשמך וכו'. הוא אומר לו, מה אתה רוצה? אז הוא אומר לו, אני רוצה מגפיים. זה מה שאני מבקש. ואז הוא מספר השליח את זה למלך, המלך בוכה, למה? למה הוא לא ביקש לחזור? מה הוא ביקש? הוא נמצא כמו חיה, הוא נמצא בג'יפה, בכל. אז מה הוא רוצה? מגפיים. להתמודד עם הבוץ. אומר הרב קוק אותו דבר. הם אמנם אולי מבקשים מגפיים בפה, אבל בעומק הם רוצים אלוקות. הם רוצים לחזור. זה מה שמחפשים. ומפה אתה רואה את כל ההתעוררות שנגד עינינו. דיברתי עם בן דוד שלי. מעניין, הוא נמצא ב... כן, הוא נמצא בגדוד, הוא רב גדודי של תותחנים. הוא מצא בדיוק את אחי, גם אחי נמצא שם. אז הוא החליט שם לעשות כמה פרויקטים. פרויקט אחד, כמובן, כתיבת ספר תורה לזכר החטופים, והוא צילם את אחי, שהוא הראשון שכותב את האות הראשונה. ככה ביחד הם הצטלמו, התחיל. ברוך השם, כבר הספר תורה נכנס. התחילו את זה... תחילת המלחמה, ככה, זה. הוא אומר לי, תקשיב טוב, אני לא נושם מעבודה. אמרתי לו, מה? הוא אומר לי, אין לך, הוא אומר לי, 90% ציצית.
90% מבקשים ציצית, זהו, זה פשוט. מי שנכנס לעזה, אין מצב, זה כבר הופך להיות גדר 100%. הוא אומר לי, אתה רואה אנשים עם קעקועים, עם הכל, אבל יש לו מבצבצים ציציות. כן, זה חייב להיות, שמירה, הגנה וכו'. ואז אמרתי לו, רגע, אבל מה עם תפילין? הוא אמר לי, בית חבד קטן עלינו. אתה יודע מה קורה עם התפילין? הוא אומר לי, אני מעמיד דוכן אחד בכל פלוגה, הרי זה גדוד. כל פלוגה דוכן, הוא אומר לי, יש כל היום, יום שלם דוכן תפילין, מתי שמישהו יש לו זמן לזה תפילין? הוא אומר לי, יש מקומות, הוא מעמיד שני דוכנים. הוא אומר לי, 24-6. שבת לא מניח, כן? זה 24-6, אתה רואה? כל הזמן תפילין, תפילין, ועוד תפילין, ועוד תפילין. הוא אומר לי, אתה לא מבין, אנשים, הוא אומר לי, אנשים צמאים לתורה, לזה, לאיזה חיזוק, לתהילים, לזה. הוא אומר לי, אנשים שאומרים, תשמע, אני לא מבין, אבל אני בן אדם לא מאמין. ותשמע, אנחנו רואים ניסים. כן, זה משהו פה לא זה. ואז הוא חייב להדגיש גם אחר כך, גם, כן, כמו, כן, המן במדבר, הוא היה עטוף מלמטה ומלמעלה, אז הוא חייב להדגיש עוד פעם, אבל אני לא מאמין, שתדע שאני לא מאמין, אבל קורה פה משהו לא הגיוני מה שקורה פה וכו', ואתה רואה שאנשים באמת מחפשים אלוקות. מחפשים לחזור, רק מה? תדליק להם את מה? תדליק להם את הניצוץ. תדעו לכם, מאמר הדור, הנושא הכי גדול שכולם מדברים עליו, האם הוא רלוונטי לימינו או לא רלוונטי לימינו? מה אתם אומרים, רלוונטי או לא רלוונטי? אתה אומר, ברור שרלוונטי. תלוי למי. חבר'ה, אתם נותנים תשובות יותר מדי גבוהות, תסבירו לי. אתה אומר, זה רלוונטי, 100%. אתה אומר, עוד יותר, תסביר. אתה אומר, תסביר לי מה יש ביהדות, אני מוכן. שומע, כן? תסביר לי. יש אנשים שהם אנטי. אתה אומר, יש... גם אם תסביר להם הכל, הם עדיין נשארו בזה שלהם. כי זה ההרגל שלהם, אין להם כוח עכשיו להתחיל. אז אתה אומר, יש נתח גדול שאולי זה מדבר אליו, ויש כאלה שאולי לא. שלא רלוונטי כלפי. מה אתם אומרים? תסביר. אני דווקא חושב שצריך לדעת איך להגיד את הדברים. יש כאלה האטומים. אתה אומר, בסוף זה ידבר. רגע, אבל בדור שלנו, למה אנשים לא מקיימים תורה ומצוות? כי הם מרגישים שזה גם לא מגיע לעצמה. היום זה מעין החינוך שהם גדלו עליו. זה בגלל שההורים והסבים שלהם? לא ככה? רגע, זה בגלל שקשה או בגלל שהם ככה גידלו אותם? זה קשה שככה גידלו אותם. תסביר. מה הכוונה קשה שככה גידלו אותם? אתה לוקח ילד צפונבון, שם אותו בכוכב יעקב. אתה רואה במצוות, אתה אומר יש גם את הנקודה הזאת, גם את הנקודה הזאת. כן? אתה אומר, יש את האלה שהם לא זה, כי אין להם כוח. רגע, אבל השאלה היא, האם אנשים היום, הם כמו ההורים שלהם והסבים, שהם היו אידיאליסטים כאלה, ולא קיבלו תשובות? או שזה לא קיים היום? אני חושב שכן, הרב. תסביר. ממה שיצא לי להכיר עם חילונים, אני עבדתי בסניף ריבה, הייתי לעבוד עם הרבה חילונים. ותמיד, כאילו, כמעט כל משמעת שהייתה לי, היו באים אליי כל מיני שאלות. לא היה לי ממש תשובות, אבל מלא שאלות, למה עושים ככה ואיך עושים ככה ומה זה אומר שכתוב ככה ואיך זה ואיך זה מסתדר עם זה ובשר וחלב ולמה ככה ולמה ככה ולמה ככה ומלא שאלות בכל משמרת וכולם כאילו שואלים אותי. מה, גם שאלות כשרות? כן, נו. אני הייתי כמו המשגיח כשרות של הסניף, למרות שאז לא היה לי את הקורס. כן, יפה. אני רוצה באמת לטעון בקו המרכזי שאמרתי פה. זה נכון שיש כאלה שאין להם כוח. מה שנקרא, עול תורה מצוות, עזוב אותי, אין לי זה. זה נכון.
אבל אני אומר, גם אם נאמר שלא שייך לדעתי, זה בגלל, כמו שאמר יצ כאן מקודם, לא מספיק קילפנו את הקליפה מעל אותו האדם. לא, כי אם אתה תקלף את הקליפה, אומר לך הרב קוק, אתה תמצא נשמה עדינה וטובה. הדור של היום פשוט, הוא התכסה ביותר מדי קליפות. הפך להיות פה מלה. כן, ממש עבה הלבן שלה, כן? עבר להיות מתפוס, עבר להיות פה מלה, יותר מדי קליפות. לכן אפילו כמו שאמרתם פה נכונה, ישראל, כן? אפילו את השאלות הוא לא שואל לפעמים. לפעמים כן שואל. לפעמים את השאלות הוא לא שואל. אז מה אומר לך הרב קוק, אז מה התפקיד שלנו? יפה, להעיף את הקליפות, זאת אומרת, עוד לפני שתדון, אני אומר, לפני שתדן עם חילוני, תחשוב איך אתה גורם לו לשאול שאלות. איך אתה מעורר לו את הסטארטר הזה? יש היום בורות בלתי נתפסת. הכל נמצא איפה? באדמור גוגל. הכל נמצא פה. אבל בורות אצל האנשים. חבר'ה, אני הלכתי למוצב לבקר חבר'ה. ויש שם 90% חובשי כיפת השמיים. או עכשיו במלחמה. שאלתי אותם שתי שאלות. אני לא צוחק, 90% לא ידעו לענות. שאלתי אותם שאלה אחת דוסית ושאלה אחת כללית. שאלה אחת כללית, שאלתי אותם, תגידו לי, עם איזה מדינות מדינת ישראל גובלת? אני לא צוחק, אני מדבר איתכם עכשיו, כשאנחנו במלחמה. 90% לא ידעו תשובה לשאלה. עם איזה מדינות מדינת ישראל? עזבו, לא קשור לדת. לא קשור לדת, קשור לידע בסיסי. שכן, מדינת ישראל שם נמצא ככה, זה 400 עד 500 מטר, קילומטר אורך. תגיד לי, איזה מדינות סביבנו? שאלה ידעו. הייתי בשוק. שאלה שנייה שאלתי, מה הם 10 הדיברות? אז אתה רואה כאן, זה לא תרצח. כן, ככה, הוא זורק, לא תרצח. לא תרצח, כן, זורקים איזה לא כזה, כן? לא תרצח, כן? זה, והכל. אתה אומר לעצמך, ריבון העולמים, אנחנו צריכים מה לעשות? להדליק את הסטארטר. האמונה של סבתא בדור שלנו, של הסבתא המרוקאית, היא לא מספיקה. צריך אמונה עם עמקות, עם עוצמה. לא שאני נגד האמונה של הסבתא, מי שיכול להישאר עם זה, שישאר עם זה. נפלא, הלוואי עלינו האמונה של הסבתא המרוקאית. כן? סבתא שלי שתחיה. סבתא מרוקאית. עברה את גיל 90. אני לא אשכח, בתור ילד, שאני הגעתי ככה, נכנסתי הבית, הייתי אוכל אצל ארוחת צהריים, הייתה גר מול הבית ספר, למדתי בו ביסודי. זה נחמד ככה, להגיע לסבתא, וכל פעם יש לך ארוחת צהריים, אז אני מגיע. אומרת, יושבת ובוכה. אבל מה זה בוכה? דמעות וזה. אומר, סבתא, מה קרה? אומרת לי, תראה, פילגש בריבה, בגבעה. רוצים להרוג את שבט בנימין וזה. אני כאילו, בונה, זוכר, חטפתי כזה שטוזה. איך היא חיה את התנך? איך היא חיה את התורה? אני אעשה 7 פעמים סלטות על מגילת אסתר, ואני לא אתרגש כמו שהיא מתרגשת עם פילגש בגבעה. לא, לא שמה. אתם מבינים? אז אני לא נגד האמונה התמימה. אבל מה לעשות? כמו שאמרנו, בן אדם מעלה קליפות, צריך מה לעשות? לשנות. עכשיו רוצה שתבינו את גודל המהפך של מה שאמרנו ברבע שעה האחרונה. כל מה שאתם היום מסתכלים על חילונים, זה מתפיסה של הרב קוק. כי האנשים האלה, צריך להגיד את האמת, במעשים הם קטסטרופה. אני לא רוצה לקטרג על עם ישראל, אבל בועלי נידות, חללי שבת, וכן על זה הדרך. במעשים, קטסטרופה יהודית. אומר לך הרב קוק, אבל בעומק הם מחפשים גודל שהם לא קיבלו אותו. הם מחפשים לאן הולכים. הם מחפשים מה המגמה. זאת אומרת, אם אני רוצה לסכם שמואל את מה שאמרנו, כן? כל נקודה אפשר פה, כן? להרחיב עכשיו שעות, אבל אין לנו זמן. כן, אני אולי אתן את זה ככה, את הסיכום באיזה
סיפור שהיה לי עם קרובי משפחה של אשתי, שהם לא דתיים. אני זוכר שבא אליי אחד, הוא אומר לי, תגיד לי, אתם כל הזמן אומרים תורה אחת, תורה אחת. אין סוף מחלוקות. שני רבנים, שלוש שיטות. כל הזמן יש לכם מחלוקות, מחלוקות, וזה, הוא חולה כזה, הוא חולה זה, אבל זה הכל. איפה תורה אחת? ואז הוא אומר לי, אני אגיד לך את האמת? ככה הוא אמר לי, אח שלי חמותי, הוא אומר לי, תשמע, אולי כשאני אגיע ל-70, אני כמו האחים שלי, אני אחזור בתשובה. אבל זה דבר שמשגע אותי. אני לא מבין למה יש כל הזמן מחלוקות, לאן אני אחזור? לחרדים, לדתיים לאומנים, לתוך החרדים, הרב הזה אומר ככה, הרב הזה אומר ככה, ודתי לומר, הרב הזה אומר ככה, רגע, אני יכול להיות, להתגייס, לא להתגייס, לעשות, לא לעשות, וואו! צודק. אתם יודעים מה אמרתי לו? אמרתי לו, זה מה שכותב הרמב"ם בשמונה פרקים. הוא כותב שהמחלוקות הן לא בעיקרי היהדות. אין אף אחד שמתפלל תפילת 18 ואין בה 19 ברכות. כן, כולם 19 ברכות. אין אחד שלא עושה קידוש ואין אחד שלא עושה... כולם מתפללים את אותו דבר. רק יש מחלוקות במה? בפרטים. האם אומרים למינים ולמשינים, או למילינים ולמשומדים, כמו שאומרים התימנים. כן, זה, או ש... כן, האם קידוש הזה? לא ראיתי אף אחד שמניח תפילין בצבע כתום, למרות שהוא עדת כוש כתיב. לא ראיתי כזה דבר, לא ראיתי דבר הזה, דווקא זה היה נחמד, צבע כתום ככה. כן, כולם היו זוכרים את כוש כתיב. לא, אבל זה הלכה למשה מסיני. בעיקרי היהדות, בשמירת שבת, בשמירת כשרות, בזה, אין בזה מחלוקות. ב-95% מהיהדות אין מחלוקת. המחלוקת איפה היא? בפרטי. אך כשאתה נותן לבן אדם תשובה כזאת, הוא מתחיל ואומר, וואו, יש אמת במה שאתה אומר. כולם שומרים את אותה שבת. כולם מתפלים את אותם תפילות. כולם זה, הוא בניואנס פה, הוא בניואנס שם, הוא מנגינה כזאת, מנגינה, בסדר? ואומר לך הרב קוק, אתה תראה שגם אצל החילונים, אם אתה תתבונן טוב, אתה תראה אהבה, אתה תראה אחווה, אתה תראה מסירות נפש. הוא מדבר הרבה על המסירות נפש. עוד לפני, אנחנו מדברים הרבה לפני קום המדינה. ולכן הם מוחים על הדת הקטנה שלא מתאימה למשמתם. והם שואלים שאלות, שאני לא צוחק, גדולי ישראל צריכים להתמודד ולהרחיב את התורה בגללה. וואו, נתנו קצת הקדמה ארוכה. כן, הקדמה ארוכה, כדי להבין שאחד הדברים שצריך לעשות איתו מהפך תפיסתי מחשבתי, שזה אחד ההבדלים בין החילוניים לדתיים, זה הנושא של היחס לכוחות החומר. שזה הוביל אותנו בעזרת השם בהמשך עד לאזור חנוכה, מלחמה שלנו עם היוונים בעזרת השם, אבל בכלל, איך אתה מתייחס לכוחות בכלי, לכוחות בחיים, לתאוות, ליצרים. אז בואו נפתח, רבותיי, תהפכו את הדף. בואו נדבר קצת על מה שנקרא כוחות כלליים. הגמרא במסכת יומא מספרת לנו, ויצעקו אל השם אלוקים בקול גדול. מהי אמור? מהי הצעקה שהייתה? צעקה של עם ישראל על כך שמה עושה עבודה זרה? בואו נראה בפנים. אמר, כן, אמר רב, איתם הרבי יוחנן, ביה ביה, היינו, היידה החרבה למקדשה וקליה להיכלה. זה החריב את המקדש ושרף את ההיכל. וקטלינו לכל צדיקיה וגלינו לישראל, והגלה את ישראל מארצם. ועדיין מרקד בינן. עדיין העבודה זרה בתקופתם של חז"ל ביום הסמכתת עמוד ב' עדיין היה מרקד. כלום יאבית אלן אלה קבולה, למה יש את היצר הזה? מבינים חכמינו זיכרונם לברכה שהיצר הוא כדי לתת לנו שכר. לפום צערה, אגרה. לא יהיו בעינן ולא אגרה בניו, בעינן. לא הוא ולא שכרו, לא רוצים את זה. כמו שאומרים על האיסורים, ככה גם על העבודה זרה, לא רוצים את זה. אומרת הגמרא, נפל הוא פתקה מרקיע. נפל פתק מאיפה? פתקה מן השמיים.
אנחנו מדברים פה על העבודה זרה. כתב בה אמת, כתוב בה אמת. אמר רב חנינא, שמע מינה, חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת. לא מובן. אז באותו רגע, שימו לב. הוטיבו בתענית התלת היום, ישבו בתענית שלושה ימים ותלת הלב, ואתה ושלוש לילות, מסרו, מסרו את הפתק הזה, ניהלו, נפק אתה כיגור ידנורה, יצא הריה של אש מבית קודש הקודשים. אמר לו, נביא לישראל, היינו יצרה דעבודה זרה, דעבודת כוכבים. אתם קלטתם מה קורה באגדה הזאת? צעקתם של עם ישראל שעבודה זרה, מה היא עושה להם? הורסת אותם, גורמת להם רק נזקים. גרמה להם לשריפת היכל, בשכחת השם, הכל. למרות שברור לכולם שהקדוש ברוך הוא ברא את העבודה זרה, למה הוא ברא אותה? למה הוא ברא את העבודה זרה? כדי שמה? יפה, שיתנגנו אליו ויקבלו שכר. אבל מה חז"ל מבקשים? מרגי, מה הם מבקשים מהקדוש ברוך הוא? שמה יעשה הקדוש ברוך הוא? יבטל את היצר. הקדוש ברוך הוא הסכים או לא הסכים? הקדוש ברוך הוא הסכים להסיר את מה? בדור הזה. כן? הקדוש ברוך הוא הסכים להסיר את היצר של העבודה זרה, אבל אמר להוא נביא לישראל, זו הייתה עסקת חבילה. מה עסקת חבילה? או, למה אריה? יש את זה ארוך לנר מאוד יפה, אולי נגיע לזה בהמשך. יפה מאוד, טוב שאתה אומר. אבל אני רוצה שנבין פה עכשיו שהיה פה עסקת חבילה. מה עסקת חבילה שהייתה? מה עסקת חבילה? או, עסקת חבילה שגם עם ישראל הולך להפסיד. כל הכוח הרוחני בעולם ירד יחד עם ביטול היצרה דעבודה זרה. לכן כתוב פה, אמר להוא נביא לישראל, כוח הנבואה, אם תרצו, כוח הרוחניות הולך מה? לרדת. אני לא ראיתי עכשיו אנשים מתפללים תפילת מנחה, אולי אתם כן, לא, לא שמתי לב, מתוך תקווה לכל חי ותשוקה לכל עולמי, משפט של הרב קוק. לא, לא ראיתי זה אנשים ככה באורות של תפילה, ככה בזה. למה? כי התבטל מה? היצר הרע בצד השלילי. אז גם התבטל כל הכוח הרוחני, אז גם התבטל מה? הנבואה. לכן יצר עבודה זרה, איך הוא נקרא? יצר רוחני. כאשר אנחנו מפנים אותו לדברים רעים, יוצאת עבודה זרה. אבל כשאנחנו מפנים אותו לדברים טובים, אפשר להגיע להרגה, לתשוקה, לכמיה, לדבקות לקדוש ברוך הוא. זה אותו שורש, השאלה לאן אתה לוקח אותו. לכן בסופו של דבר, לא ניתן לבטל את הכוח הזה רק בצד השלילי שלו, אלא או שאתה חי איתו, או שאתה חי בלעדיו. כולנו מכירים הגננת שושנה, את המדרש עם אברהם אבינו, עם הפסילים, נכון? שמה הוא עשה לפסילים? שבר אותם. רגע, רק אברהם הבין את הדבר הזה? רק אברהם הבין שצריך לשבר את העבודה זרה? או שהיו עוד אנשים שחשבו כמו? רק הוא, למה? למה רק הוא הבין? כי מה אברהם אבינו הבין? לפי זה, מה הוא הבין? מה הוא הבין אברהם אבינו באותה תקופה? למה הוא הבין? למה הוא שבר לנמרוד את כל הפסילים? למה הוא עשה את זה? למה הוא עשה את זה? כי עבודה זרה בתקופתו של אברהם אבינו היא הייתה תאפתנית. היא הייתה יצרית, היא הייתה עוצמתית. היום אתה רואה בן אדם, תסתובב בהודו, אתה רואה משתחווים לפרות. אתה רואה כאלה פסלונים, מכירים את הפסלונים, עובדים עבודה זרה, עושים ככה וזה, כל מיני כאלה דברים מוזרים. ואתה אומר, בונה, אתם מוזרים? מה, אתה רציני לעבוד לפסילים? זה לא נשמע מצחיק? למה זה נשמע לנו מצחיק? כי מה קרה לכל היצר הרוחני? הכל ירד. כל הווליום הרוחני בתקופה שלנו ירד. יש לזה גם צדדים שליליים. חשבתי לעצמי איך אפשר להבין את הדבר הזה. מה זה יצר הזה נגמר? מה זה הדבר הזה? חשבתי זה כמו רישיון נהיגה.
ראשון נהיגה, זה טוב או לא טוב? חבר'ה, זה מעולה. למה? כי אפשר מה לעשות? אפשר לשנע דברים, אפשר לעשות, אפשר לקצר תהליכים. כן, מצד שני, 400 הרוגים בשנה. טוב או לא טוב? בסדר, אבל רב, גם 400 הרוגים משפעת, אז לא ניסה לבחוץ. או, זה בדיוק מה שאני אומר, אז לא ניסה. אז אנחנו ניסה. אבל אנחנו יודעים שיש לזה מחיר כבד. אותו דבר עם יצר מה? עבודה זרה, רזל, רצו לבטל, לא רצו, רצו לבטל. רצו לבטל, עובדה. יצא אשל אריה, מאיפה? מקודש הקודשי, ביטלו את היצר עבודה רב. אבל יש לזה מה? יש לזה מחיר כבד. יש טעות נפוצה שפעם ראיתי, אני זוכר, היה פרסומת באיזה בגרות. אז אתה רואה שיש שם שדון רע שעומד ככה על יד הבן אדם ואומר לו, כדאי לך, תעתיק. תעתיק, לא יהיה לך בגרות אם לא תעתיק. וזה ככה עושה לו ככה זה. ואז אתה רואה ככה את השדון הטוב, אומר לו, אבל זה לא מוסרי. אבל אסור וכו'. אז הפרסומת, כל מגמתה בעולמה הייתה מה? להעלים את השדון הרע. כן? אתם, זה לא היה בתקופתכם הפרסומות האלה? וואלה, זה רק בתקופה שלי ככה להעלים את השדון הרע וכו'. אבל האמת היא שהפרסומת הזאת היא לא נכונה לפי חז"ל. כי איפה נמצא השדון הטוב והשדון הרע? בפנים, באותו בן אדם. זה אותו כוח. באותו בן אדם. זה לא כמו, איך אמא אומרת? נו, תסלק כבר את היצר הרע. זה טוב אולי לילדים. אבל מה האמת? מה זה טוב? האמת היא שהיצר טוב, היצר רע זה אותו יצר. השאלה לאן אתה מנווט אותו? זה השאלה הגדולה. תראו מה כותב לנו רב צדוק, תראו במקור הרביעי. אני קורא בחלק המודגש. כן, אולי רק את המשפט הראשון. זה לעומת זה עשה אלוהים. ואז תראו שכשביטלו אנשי כנסת הגדולה, יצרד עבודה זרה, נסתקה הנבואה מישראל. זה עסקת חבילה. וואו. זה אומר שגם היום יותר קשה להגיע למה? לרמות רוחניות. יותר קשה להגיע לקשר עם הקדוש ברוך הוא. זה קצת יותר קשה. תראו מה כותב לנו הרב קוק בעדר היקר, במקור השני, יש לכם? בחלק המודגש. אבל מאז עבד כוח החיים של אהבה את ערכו הטהור. הרומנטיקה, כן? הדבקות בהשם, לא רומנטיקה בינו לבינה, שם ירחם. הרומנטיקה עם כל סעיפיה לא תוכל עוד להחזיק מעמד בתארתה. אהבה לאלוקים בעולם היא נפלה בגלל ביטוי יצר הרע. זאת אומרת, חבר'ה, זה נתתי לכם דוגמה של יצר רע, אבל זה נכון לכל הכוחות כולם. צריך להבין שכל הכוחות שיש לנו בעולם, הם כוחות שיש בהם גם צדדים טובים, גם צדדים רעים. אז האדם צריך להיפגש עם אותם כוחות רק בצדדים הטובים, ולא להזניח אותם בגלל שיש בהם מה? צדדים רעים. הקדוש ברוך הוא ברא את אותם דברים, כי הוא ידע שאתה מסוגל, מה לעשות? להתמודד, להתגבר עם הכוחות האלה, ולקחת אותם לצד הטוב שבהם. אז כשהוא ביטל את היצר עבודה זרה, למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? אתה אומר, כי ביקשו ממנו? אבל הוא יכל להתנגד, הוא יכל להגיד, אני לא מסכים. למה הוא הסכים לחכמים? מה אתם אומרים? מה? יפה, אני חושב שבאמת הוא הבין שהם לא יכולים לקחת רק לצד הטוב שבו. ולכן הוא ביטל אותו באופן זמני. לעתיד לבוא, שאנחנו נוכל להתמודד עם הכוחות, אז כוחות הנבואה מה יקרה? יחזרו אלינו. היום לצערנו הרב, אנחנו נמצאים קצת, אני הייתי קורא לזה מרגי, סוג של אדישות רוחנית. למשל, אני מכיר הרבה אנשים שהם לא נרדמים בלילה, כי הם מתגעגעים לבחירת ליבם. ולא כי הם צמאים לכל חי וכוספים לבניין בית המקדש ולהבנת התוספות. לא בגלל זה! אתה רואה שזה לא בגלל זה! הם לא נרדמים בלילה על הדייט? אבל הדייט עם הקדוש ברוך הוא הם עוד יותר נרדמים. כן?
אתה לא רואה הרבה אנשים, אני לא אומר, אני לא רוצה לקטרג על עם ישראל, זה קשה לי, אבל אתה לא רואה אנשים שמה? מתרגשים להתפלל מעומק ליבם, ורק צריך לכוון אותם איפה ג'רוזלם. כן, רק צריך להגיד, תשמע, זה פה, כן, וזה, ואז הבן אדם, מה? אוטוסטרדה. אתה לא רואה אנשים קופצים בבוקר לתפילה, בפרט אם יש גשם זלפות בחוץ והקרית קצת יותר קורצת, בטח אם יש פוך. כן, אתה רואה, אתה לא רואה את הזרימה הזאת. למה? כי זה העולם שבו הקדוש ברוך הוא שם אותנו ואיתו אנחנו צריכים להתמודד. אז אנחנו ראינו את הנושא של מאמר הדור, שהרב קוק קורא כל קריאה להציב מה? תורה גדולה, תורה של הסבר התורה בכל מישורי החיים, כמובן מפרטי הלכות ועד יסודי היסודות, להסביר למה עם ישראל חוזר לארץ, להסביר למה יש אחים לנשק, להסביר למה יש את כל הדברים הללו, צריך בירור עמוק שהוא קשור לא רק לסיטואציה הזאת, קשור לכל כוחות החיים. כרקע לבירור של כוחות החיים, הבאנו את הגמרא במסכת יומא, איזה דף? סמכתת, יפה, יומא סמכתת. דיברנו על האמונה בכוחות שיש בעולם ובאדם, וצריך להאמין שבכוחות האלה אתה לא יכול תמיד מה לעשות, לבטל אותם, אתה צריך לדעת איך להתמודד, איך להשתמש, לא איך לברוח, לא יעזור לברוח. לא יעזור איך לברוח. אני חושב שאין מתאים לסיים את השיעור מהפסקה בצדקת הצדיק ברב צדוק בסוף. תראו מה הוא אומר, חבר'ה, זה פסקה סטטוסית. כל הכוחות הנטועות בכל נפש מישראל, אין לחשוב שהוא רע גמור, חס וחלילה. וצריך להיות אופקו, יענו צריך לשבור את הכוח הזה. כי אין לך שום מידה וכוח שאין בצד טוב גם כן. כי המידה הזאת, הכוח הזה, הוא נותן לו את החיות. וגם שאתה פוגש את אחיך משלום עכשיו, או ממשיח עכשיו, זה לא משנה, כי בסופו של דבר גם האיש של שלום עכשיו, הוא מחפש צדק, יושר ומוסר, הוא קצת התבלבל. גם לפעמים ההוא של משיח עכשיו יתבלבל, זה תהליך גאולה. אבל מה המקור, מה השורש? זה צד טוב, צד חיובי, של רצון לעשות טוב בעולם. רק צריך שישתמש בה כפי רצון השם יתברך, ואם אינו כפי רצון השם יתברך, אז מה קורה? גם המידות טובות לא עלינו הופכות להיות מה? רעות, על דרך אומרו, כן? טוב מאוד זה יצר הרע. אז אומר הרב צדוק, אין שום רעות. כוח באדם שהוא כוח שלילי לגמרי. אל תברח מהכוחות שלך. אם אתה בורח מהכוחות שלך, אתה בורח מעצמך. אל תבנה לך איזה עולם, אוטופי. אני רוצה רק את המידות הטובות, רק את זה. חביבי, זה עולם של יום כיפור. תשובה דרך התנתקות מהחומר. לא נכון. צריך בסוף להגיע אחרי יום כיפור לחג סוכות. תשובה דרך כוחות החומר. דרך ה... חומריות של ארבעת המינים, של הפטיש מסמר, ניקח מהר סוכה לבנות, בנים לא נמשיך. כן, דרך הדברים האלה, הבן אדם מתעורר. צריך לדעת שבכל כוח יש שני צדדים, צריך להיפגש איתם נכונה. השאלה הגדולה, רבותיי, מה השאלה הגדולה, מרגי? איך נפגשים? יפה, איך עושים את זה? וממה צריך להיזהר? בעזרת השם, שבוע הבא. תודה רבה.